אדוננו ישוע הוא הדרך היחידה, אני הדרך, והאמת והחיים. איש אינו בא אל האב אלא דרכי. יוחנן י' ד' 6 וכך. אחים ואחיות יקרים, אנו יכולים להיכנס באומץ לקודש הקודשים של גן עדן בזכות דמו של ישוע. במותו, אדוננו ישוע פתח דרך חדשה ומעניקת חיים דרך הפרוכת אל קודש הקודשים. עברים י' 19-20, כל אשר האב נותן לי יבוא אליי, ואת הבא אליי לא אגרש בשום אופן. יוחנן ו' 37, ועתה למלך הנצח, הנצחי, הבלתי נראה, האל היחיד, יהי הכבוד והתהילה לנצח נצחים. אומן, תימותאוס א' 17